זה הבלוג השני שלי בעברית. אנחנו נוסעים לבטומי. קודם אנחנו נעשה עצירה בשקבט הילי, שזה כאילו עיר מול הים כמובן. 45 דקות נסיעה עד הבטומי. יש שם לילה במלון מאוד מפורסם בגיאורגיה, מלון מאוד יוקרתי, שנקרא פרגרף. דברים רק טובים על המלון הזה. אני ממש סקרנית לראות מה קורה שם. ואחרי זה אנחנו נוסעים לבטומי, כאילו מחר, כי בעלי וההורים שלו כבר מגיעים לבטומי. אין מזג אוויר טוב. נראה, אנחנו נמצא מה לעשות כמובן, נמצא מה לעשות. אבל עדיין זה קצת עצוב. תראו איזה יופי הם עשו את זה, זה חדש לי גם. האנשים שמוכרים כאילו דברים האלה, הם פעם היו כאילו ממש על הכביש. כאילו תחשבו שפה עובר את הכביש והם כאילו עובדים ממש על הכביש, ועכשיו הכל מסודר וסגור בצל. כל פעם שאנחנו עוברים לבטומי אנחנו פה עושים את העצירה. זה כלים גיאורגים שפעם אפילו גם עכשיו מבשלים. כמה דברים יפים יש פה, וזה הכל עבודת יד. משהו קורה פה, בואו נראה מה קורה. זה, נגיד, זה כוס, סבבה? פה ככה היו שותים את היין, וגם מים. קגי מרג'וס, מויסה מויסה תאוידן, קגי מרג'וס. אבא, איזה מהם אבא שלי קונה את זה למתנה? זה או זה? או זה? הגענו, מה זה מהר? וואו. תוך 3.5 שעות חברה שלי אמרה לי, לא האמנתי כי אמרתי אין מצב. טוב, אז בואו נתחיל לצלם. עכשיו אנחנו הולכים לרספשן. ותראו איזה מגניב שיש פה, טניס קורט. פה זה סוקר, כדורגל. וגם בסקטבול? כן. ככה נראה כדורסל וגם כדורגל. הנה זה אבוש. ותראו איזה יופי גם פה. בואו נלך ונראה מה זה. אם כבר אנחנו פה. אם כבר יש את השמש ומזג אוויר טוב, כי זה יכול להשתנות פה תוך דקה. פה כתוב שיש כאילו כזה מקום להנגאוט, כזה פינג פונג ובייסיקלס. זה להשכרה מעניין? שזה לא יקרה. וואו, איזה מגניב. איזה יפה, איזה מסודר ואיזה חמוד. זה החדר המפורסם עם פישיז, דגים ועניינים, תראו. היי, הלו. ועכשיו תראו את כל היופי שם. טוב, יש פה פינג פונג. וואו, איזה יופי. איזה כיף. תראו.
וואי, איזה חום. אני נושמת. גם אפשר לשכב החוצה כאילו. כי סגור. כאילו חצי פתוח. וגם פה עוד מקום לשבת ולאכול. נראה לי זה פה ארוחת בוקר. יש כמובן אפשרות גם לשבת בפנים. ויש פה עוד בריכה לילדים. קיוט. בואו נלך ונראה מה קורה שם בהמשך. אנחנו לא נספיק להשתזף היום נראה לי, כי כבר שעה 3, לא 2 בעצם. וואו, תראו איזה יופי. טוב, זה חמוד. זה חמוד. זה ממש חמוד. והנה אנחנו פה הגענו. מישהו שוכב פה. הלו. כל כך עמוק ורחוק. אני מפחדת. וזה המלון. בחופים הגאורגיים יש אבנים, אבל בחלק מהערים, כמו שקבטילי ואורקי, יש חופי חול, ומשפחות עם ילדים בוחרות ביעדים האלה לחופשות. נכנסנו, רגע, אני כל פעם שוכחת שאני מדברת בעברית. וואו, איזה אמבטיה, היוג'. וואו. טוב, מה זה פה? שירותים. פה יש כזה. מושלם. ויש כמובן את הנוף. ככה. זהו, אין כבר לשחות. החלפנו את הבגדים, והנה ככה אני נראית היום, עכשיו, יותר נכון, ותכף אנחנו נאכל משהו במסעדה גאורגית שחברות שלי אמרו לי שממש טובה. זה סלט גאורגי ועוד חצ'פורי. כמובן אנחנו לא אוכלים כלום בלי חצ'פורי. ותראו איזה יופי, עוד סלט, מיקס של סלטים, וגם תפוח אדמה עם בשר. אבא שלי סוחב וסוחב. ואני שכחתי את הבגד ים שלי באוטו, ברכב במזוודה, ופשוט לא היה לי כוח להביא לכאן. אז אני יושבת פה ונהנית מלעשות כלום. לא, אני נהנית לא לעשות כלום. יותר נכון, כן. וחוץ מהבריכה המושלמת הזאת, יש עוד המון דברים לעשות במלון. אני ואימא שלי לקחנו קצת ציור. הציעו לי לטעום גלידת פירות יער, אבל אמרתי שאני לא רוצה, כי לא היה בא לי, והמשכנו הלאה והגענו לחדר כושר המושלם. היה ריק, אבל מפוצץ עם מכשירי אימון. אבל אני לא אחת כזאת שמתאמנת בחופש. לא. בחופש אני אוהבת לנוח.
טוב, אז מסתבר שעושים גם ציפורניים וגם תעשייה. ועכשיו אנחנו הגענו לחדר, איפה שאתם לא שומעים כי אני מדברת, אבל שמענו את הציפורים מצייצות. כמובן שבמלון יש את הספה וסאונה, פשוט לא הצלחתי לצלם, והנה עוד בריכה סגורה. אם יש אופציה יותר טובה לסיים את היום עם כינוכים המעולים שאתם רואים עכשיו בסרטון, תגידו לי בבקשה. וואו, אנשים כבר בבריכה, שעה 8 בבוקר. בוקר טוב. אתמול היה רוח מטורף, משהו. חשבנו שאוטוטו עפים באוויר, בשמיים, אבל לא עפנו בסוף. טוב, בואו נראה את הארוחת בוקר. כמובן שלחם אהוב עליי, אהבת חיי. וואו, זה נראה טוב. יש פה פירות. יש פה, כן, פירות שם. וואי, העוגיות האלה מילדות שלי. וואי, איזה יפה זה. פינת פירות, ויש פה עוד סלטים וגבינות. אנחנו יצאנו לדרך לבטומי, עזבנו את פרגרף ובעלי הגיע גם. סוף סוף נתראה אחרי איזה 12 ימים. מזג אוויר קצת קריר וגם גשום, אבל בסדר. בינתיים אין לי מושג מה אנחנו נעשה, כי אני 4 שנים לא הייתי בבטומי ואין לי מושג מה חדש שם, מה ישן, מה עושים, איך עושים. אבל נראה, נעשה משהו. אבל זה אומר שאני צריכה להגיד ביי ביי להורים שלי. כמה ציון אנחנו נותנים לשק וטילי לפרגרף מ-1 עד 10? למה דני כולה? חוטי? ביר ולדנת המדה. אבא שלי נותן 10. דה. 9, אמא שלי 9. אני גם אתן 8.5. 8.5 כי המיטה שלי, השלישית, היא מלא הייתה פשוט זוועה, כאילו כואב לי את כל הגב. כנראה אני אצטרך איזה מסאז' טוב טוב טוב. חוץ מזה הכל היה פשוט מוש פיקס. והנה זה המלון שלנו. שלום חברים, הנה הגענו לחדר שלנו, ועכשיו אני אעשה לכם סיור בחדר. רוש שממש תעייף מהטיסה, כי היה להם גם טיסה של הבוקר. אני אחד מהם שאוהבת להוציא את הדברים מהמזוודה. וזה המיטה שלנו. וזה חמוד.
וגדול, אבל קצת חשוך, ואני לא אוהבת חשוך. אני, כאילו, איך שנכנסתי, ניסיתי להדליק את כל האורות שיש בעולם, בחדר, אבל לא מצאתי הרבה. וזה אמבטיה, מרפסת, חמודה ויפה. French balcony, איך שזה נקרא. ובואו נראה ונצא מה קורה פה. תראו איזה יופי. כאילו מבול, אבל עדיין. כל כך יפה, בתומי יפה שלי. וואי, הגשם ממש מפריע לנו. איזה יופי, תראו. וואו. בוקר טוב חברים. עדיין יורד גשם, לא מפסיק. אתמול בסוף לא יצאנו לשום מקום. והיום אמור להיות קצת יותר טוב. כרגע אנחנו מתארגנים לצאת לאכול ארוחת בוקר. ואז נראה מה יהיה עם המזג האוויר. איזה יופי. היום הרבה יותר יפה מאתמול כמובן. היום יש פחות גשם, איזה כיף. אולי יצא לנו לטייל קצת ולראות את היופי של בתומי, כי היא ממש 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 יפה. איזה יופי, איך אני אוהבת. רגע, מאיפה נכנסים לפה? שניונת. צריך להיכנס בפנים. פה, בפנים. בואו נעשה סיבוב.
מתקרבים לאגם. זה, את רואה שהיא צילמה, אפשר להקטין את זה. רגע. את רואה, או של, כאילו... הנה, זה ההילטון. זה ההילטון שם. זה ההילטון? כן. תקפות. מילה חדשה. השתקפות. וואו, איזה יופי. הגענו לאכול קצת, לנשנש. איזה חמוד. תראו איזה יפה. מאזן, ג'אדי ולא ביו, ויש פה שיפוצים. וואו, זה טעים. מאוד. תחילת האימא של הניון. רציתי המלון הפנסי שמנסי, כאילו ברמות. מה, הם מופיעים פה? או שהלהקה הזאת, או שזה פוסטר ישן? רגע, התחתנה עם מישהו מהלהקה? לא, לא. מישהו אחר. הנה, זה הבמבוק. הבצה. זה הבמבוק? כן. כן. אז הרחבתי את הבגדים ואנחנו יוצאים למסעדה. אני יודעת שהמכנס הזה נראה כמו של אבא שלי, אבל אני אוהבת. אין מה לעשות. תראו איזה מקום יפה, נכנסנו פתאום. קחו לכם גם את הסלט. טוב, אז אנחנו יצאנו מהמלון ובאנו לארוחת ערב עם המשפחה. אנחנו שמחים לאכול? מאוד. מאוד. יש פה, אוכל פה נראה ממש טוב. נראה מעולה, אבל בינתיים רק נראה. זה שלכם וזה שלנו. הייתי רוצה תמונה לכל השולחן. רביולי עם גבז'ליה. זה חינקלי עם גבז'ליה, לא רביולי, זה לא נראה כמו רביולי. סבבה. וזה הסביצ'ה. טוב, אני שכחתי לצלם שאני אכלתי סלמון, וזה הגיע אחרי 45 דקות. בכלל לא אהבתי את הסלמון. לא נורא, זה קורה.
זה בסדר, זה קורה. אני רוצה לאכול עכשיו, אני רעבה. בוקר טוב חברים, אנחנו יצאנו שוב לדרך. היום מזג אוויר לא כזה טוב כמו שאתמול. החלטנו לצאת כי מה יש לנו לעשות חוץ מזה? לא כזה קר. אפשר לטייל, קצת רוח. ברווזונים. תראה את הברבור הזה. וואו. בוא. אם אני זורק חתיכת גבינה. אז בגלל שהיה לנו קר, נכנסנו, וכאילו לא סתם קר, היה גשם, נכנסנו לקניון של בטומי. ובואו נעשה פה סיבוב. יפה פה. יש פה זארה, לקוסט, מסימו. יש פה סטרדיווריוס ואוישו שאני ממש אוהבת. יש להם דברים ממש טובים ויפים. מפוצץ פה בישראלים, במיוחד בזארה. השיער שלי היום נראה כאילו יצאתי מבית משוגעים. יצאתי מהברבנל. נעשה פה סיבוב ונחזור. לא, פול, כמו שאתה אוהב. נכון? יפה לך. חזרנו למלון כי יורד פה גשם פשוט מטורף. ותכף אני אראה לכם איזה גשם. וזה פשוט לא מפסיק גם. תראו, אוי, עכשיו הפסיק. עכשיו הפסיק. לא, עדיין יורד גשם, אבל מקודם היה פשוט מבול. אני אראה לכם מה קנינו היום. רגע, הכל פה בסנסור. זה שני דברים שאני קניתי, וזה הקרם גוף שקניתי. זה אלמונד מילק. יש לו ריח ממש נעים. כי אני לא אוהבת גם, כן, ריח חזק. זה יוגורט. נייס. נתחיל מזה, זה סתם חולצה שחורה, חמודה, אוברסייז. זאת החולצה, שחורה, רגילה, אוברסייז, very cute. אני אוהבת, חמוד, אני אוהבת שזה כזה לוז. נעבור למסימו דוטי. לא, פשוט הלייט פה, האור פה, לא משהו בכלל. קיצר, זה הסוודר. וואו, איזה חם זה. נייס, קניתי את זה בלי למדוד. אני לא אוהבת למדוד. זהו, זה השופינג שלי. מה נעשה? מה עושים היום? עושים היום משהו מיוחד. קודם כל, אנחנו יוצאים לארוחת ערב, סביבות 8, במסעדה של רדיסון, שנקרא מדעה, ואחרי זה רוצים ללכת לקזינו. קזינו, אני אף פעם לא הייתי בקזינו, אבל גם הורים של אור וגם אור היו פעם. אז זה יהיה פעם ראשונה שלי. כמובן שאני לא אוכל לצלם שם, ומחר שוב פעם גשום, אז אין לי מושג מה אנחנו נעשה. טוב, נתראה בקרוב. אז אני מוכנה לצאת. יהיה לי קר. יהיה לי מאוד קר פה, אבל לא נורא. נסבול.
מה שאור הזמין. רגע, נצלם לבוא. שיפוד עוף. שיפוד עוף. וחיכה לי סוף סוף. שיפוד, הוציאו לך את השיפוד. וכמה אתה נותן למסעדה היום? וואו. מ-1 עד 10. מ-1 עד 10. תן לה 9.5. 9.5? למה חצי לא? לא יודע. טוב, יהיה סבבה. להם לאן לשאוף. גם שיהיה לנו למה לצפות עוד. בדיוק. ל10, אנחנו מצפים ל10. אבל היה ממש ממש טוב. באמת, כאילו... אלם, סתם כאילו... 10 בגלל... לא מקבלים 10 סתם בגלל כאילו... תכלס מגיע להם יותר מ-9.5. תכלס, אור אמר כל מה שאני רציתי להגיד. זה באמת היה... וואו. עכשיו לאן הולכים? לקזינו. פעם ראשונה בשבילי, פעם... אנחנו לא היית בקזינו? לא. כן. פעם... כמה פעמים היית בקזינו, עינת? 1000? לא, לא. מה פתאום? 10, 20. 20 פעם. יש פה אנשים עם ניסיון. טוב חברים, אז יצאנו מהקזינו, וחשוב לציין שאנחנו, אני ובעלי, לא הפסדנו כסף. אני הפסדתי, אבל הוא זכה, וכל הכסף שהפסדנו, כל הכסף שאני הפסדתי הוא זכה. כן, הפסדנו ביחד, שיחקנו ביחד. חמותי היקרה, היא זכתה במלא כסף. היא הרוויחה פי 2 כמעט. לא הפסדנו כלום. עכשיו אנחנו נלך לישון ונתראה מחר בגשם, שוב. שלום חברים. אנחנו היום הגענו למקום שאני ממש ממש אוהבת, כאילו ממש יפה פה ברמות. זה קצת רחוק מבטומי, איזה 40 דקות נסיעה באוטו. וזה נקרא הצ'אריאן ויינהאוס, כאילו זה יקב, ופשוט אני רוצה להראות לכם כמה זה יפה. פעם שלחתי פה את ההורים שלי, אבל הם לא מצאו, אני ממש התבאסתי, אבל פשוט תראו איזה יופי. אני חושבת שאני אפסיק פה לדבר. תראו כמה זה יפה. אוקיי, אני לא יכולה להפסיק לדבר, כן. עם חברים שלי לפני איזה 4 שנים, והיה לנו פה כל כך כיף. וכבר שמענו שירים בעברית. עכשיו נוסעים למפל. וואו, כמה זה יפה. תליח את זה רגע. וואו, פשוט היה מושלם. כמה זה יפה, אין לי מילים.
אחד הדברים יפים שראיתי אי פעם. אמרו לנו שזאת העונה הכי טובה לראות את המפל הזה, כי באוגוסט ובקיץ זה מתייבש קצת. אנחנו הגענו לעוד מקום, לעוד מפל. קיצר, הזמנתי את המונית בבולט, זה כאילו אובר גיאורגי, ובמקרה שאלתי אותו אם הוא יכול לקחת אותנו לעוד מקום, ומסתבר שהוא לוקח אנשים ככה, תיירים, ממקום למקום. אחלה בחור אגב, מאוד נחמד. ואיזה יופי, תראו. אבא שלי התעלף מהמקום הזה. וואו, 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 איזה יופי. איזה יפה. משהו. אין. אבסוס רק בידה מהרצפה. קטריה. לא, יש לי עוד מנה. אוקיי. הזמנו גם את לוביאני. אז אנחנו חזרנו לחדר, למלון, ועכשיו מתארגנים צ'יק צ'אק ויוצאים לאכול סושי. תראו איזה יום יפה יש לנו היום. מלא שמש. איזה יופי. טוב חברים, אנחנו הגענו לגן הבוטני. המחיר לאזרחים של גיאורגיה זה חצי מחיר 10 לרי, אבל לבעלי שהוא לא אזרח, כן, אני לא יודעת, לא, אתה צריך אזרחות, מוצ'יק. אז קיצר, בשביל אור זה 20 לרי, בשבילי זה 10 לרי. טוב יש פה בין.
אנחנו יצאנו כבר מהגן הבוטני, ותראו איזה יפה. אימא'לה. איזה יופי. אלם. וואו, אני לא חושבת שאתם רואים את זה במצלמה, את מה שאנחנו רואים פה. משהו. המים פה קפוא. פשוט קפוא. וואי, זה מגניב. וואו, איזה מגניב. הנה, גם הוא מצלם עם גו פרו. כן, יש להם בקסדות. כן. זהו, זה ערב אחרון שלנו לא בטביליסי, בתומי, ומחר אנחנו כבר חוזרים. עכשיו אנחנו יוצאים לראות את המזרקות, ואז אנחנו נלך לאכול. הנה, חוזרים הביתה, שעה 7 בבוקר, וכל כך שקט פה. נגמר הטיול שלנו. איך אתה מסכם? מושלם. מושלם. פרפקטו? גם וגם, גם וגם. גם וגם. מה אתה אומר? מצוין. אנחנו חברים, נתראה בוולוג הבא שלי כבר בארץ. ולא לשכוח להירשם לערוץ שלי. צ'או!